מנהל האגף להכשרת עובדי הוראה במשרד החינוך, דוקטור איציק כהן, יו"ר חבר הנאמנים של מכון מופת וחבר הוועד המנהל, לשעבר סמנכ"ל בכיר ומנהל המנהל הפדגוגי במשרד החינוך, דוקטור עוזי מלמד, יו"ר הוועד המנהל של מכון מופת, דוקטור לאה שגריר, מכללת לוינסקי לחינוך, שכיהנה כראש מכון מופת בין השנים 92-2007. ראשי רמ"א בעבר ובהווה, ראשי מכללות, נושאי תפקידים בעבר ובהווה, וכל אחד ואחת מכם המכבד אותנו באמת בנוכחותו. תודה גדולה לכל מי שלאורך שלושה עשורים האמין והגה ותמך ובנה במשרד החינוך, באגף להכשרת עובדי הוראה, ובשנים האחרונות בליווי מאוד צמוד של המנהל לעובדי הוראה, וכמובן כאן במכון מופת. אני מתכבדת להזמין את ראשונת המברכים, גברת גילה נגר, סמנכ"לית מנהלת מנהל עובדי הוראה במשרד החינוך. גילה, בבקשה. גילה היא ידידה נאמנה מאוד מאוד של הבית הזה, ועל כך תודתנו לך. מותר. טוב, אין לי מצגות וכאלה, זה רק ראשי פרקים שאני אזכור מה אני רוצה לומר. אז קודם כל, שלום לכולם. אני שמחה שמיכל הזכירה את כל השמות, זה חוסך לי לחזור, כי בתחילה חשבתי, אבל פתאום אני רואה כל כך הרבה חברים, כל כך הרבה מכרים, ואני לא רוצה חס וחלילה לפספס מישהו. אז מכובדיי כולם ואנשים יקרים מאוד, אני שמחה להיות כאן לפתוח את חגיגות השלושים. אני השבוע חגגתי חגיגות שישים, אז כמעט כפול. רק שההספק של מכון מופת הרבה יותר משלי. לא? אני רוצה לציין בהרבה מאוד אהבה את שיתופי הפעולה שלנו עם מכון מופת. אני חושבת שההספק וההישגים של מכון מופת בשנים האחרונות הם פשוט ערך מוסף למערכת החינוך, למערך ההכשרה ובכלל. אני לא מדברת רק על כנסים וימי עיון, אני מדברת על מחקרים, אני מדברת על שיתופי פעולה מאוד מאוד עמוקים עם מכללות ועם המנהל שלנו. אני רוצה באותה הזדמנות גם לקוות ולאחל ששיתופי הפעולה האלה יעמיקו יותר גם עם שאר המכללות, ובאמת שנוכל להוביל ביחד תהליכים משמעותיים לטובת ולרווחת מערך ההדרכה וההכשרה במדינה. אני רוצה רגע לומר קצת על האווירה החדשה שיש לנו במשרד החינוך, אני כבר דיברתי על זה במפגש הקודם, ולומר שזאת הזדמנות בלתי רגילה שאנחנו חייבים לקחת אותה ממש בשתי ידיים ועם הרבה מאוד אהבה ורצון טוב, ולהוביל את כל השינויים שכרגע מדברים עליהם במערכת החינוך, בנושא של למידה משמעותית, בנושא של האחר הוא אני, שהיום משיקים את הפתיח שלו, ולהגיד שאם אנחנו לא נהיה משמעותיים בכל המהלכים האלה, אז אתם יודעים שאין וקום במערכת החינוך. אני חושבת שאנחנו צריכים לקחת את היוזמה ולשים איזשהו חותם שלנו בנושאים האלה, וכבר התחלנו מהלכים מאוד יפים יחד עם מיכל בנושא הזה עם משרד החינוך. אני רוצה מאוד להודות לשרה זיו, לדוקטור שרה זיו, על החלום שחלמה לפני 30 שנה. בסדר, את אחר כך תספרי בסיפורים שלך עם מי ומה. אני כרגע מרגישה צורך להודות לך גם על החברות וגם על התמיכה והעזרה שלך לאורך כל הדרך איתנו במנהל, ובאמת יישר כוח, זה לא מובן מאליו, ואני מאוד מעריכה את זה. אני רוצה מאוד להודות לדוקטור מיכל גולן. אני חושבת שבמנהיגות שלך, המנהיגות השקטה, הרגועה, בנועם, במקצועיות רבה, הובלת את המכון הזה למקום באמת למחוזות של הצלחה. אנחנו מרגישים שותפים אמיתיים, יש לנו הרבה נושאים להוביל ביחד, ואני צופה לנו עוד הרבה מאוד שנים של עשייה, ואני רוצה להודות לך שם האגף והמנהל, לכל הצוות שלך. יש לך צוות מדהים של אנשי מקצוע אמיתיים ומאוד נכונים, מאוד משתפים. אנחנו עושים דברים נפלאים ביחד, אבל אני לא רוצה לגזול את החגיגות לטובת השיווק שלנו, אז רק להגיד תודה רבה לכל הצוות על באמת עבודה מאוד משמעותית, עם מסירות ועם ראייה של עין בעין את המטרות ואת היעדים, ואני מאוד מעריכה.
אני חושבת שזה בית מקצועי, יוצא מגדר הרגיל למורי מורים ולנו במנהל, ואני מאחלת לכם עוד הרבה מאוד שנים של עשייה, ואני לא אסיים לפני שאני אודה מאוד לאנשי המנהל שלי, לכל מנהלי האגפים, גם על שיתופי הפעולה וגם על ה... באמת לראות את המקום הזה כבית, אני חושבת שזה לא מובן מאליו, אז תודה רבה לכם ושיהיה ערב נפלא. תודה רבה לגילה על המילים החמות ועל באמת על העבודה המשותפת, ואני רוצה עכשיו להזמין את נוח, שכולם, מספיק שאני אומרת נוח וכולם יודעים, כי נוח נמצא באגף 30 שנה? כן. שנים רבות רבות רבות, ואני מאחלת לכל אחד מכם שותף לחשיבה ולעבודה כמו נוח, כשמו כן הוא, ואני מודה לך. נכון, אבל מופת, כמו שאמרה שרה, לא יכול לבדו בלי שותפים. אז תודה רבה לך, ואני מזמינה אותך. האמת היא שגם אני מתלבט, גילה, אם אני אומר שמות, אבל נראה לי כל כך הרבה חברים פה מכל השנים, אז באמת, מכובדיי, ומבחינה זו גם אלה מהעמותה, כן, שהיום חברים ותיקים שעוד הכניסו אותי לעבודה בהכשרת מורים, אברהם קרמי שנמצא פה עם רעייתו, וממש הוא היה המפקח הראשון שלי, והוא זה שהכניס אותי, מישהו השם שאני נמצא בהכשרת מורים זה אברהם קרמי, זה אז לכן, אבל באמת נמצאים פה כולם מתוך כל הגוון של העולם שלי בהכשרת מורים, שזה הצודקת, זה כבר אני בשנה 36 בהכשרת מורים. אני שמח לעמוד פה היום ולברך את המוסד המיוחד הזה, מכון מופת, כשמו כן הוא, מופת, שהפך במרוצת 30 השנים לחלק בלתי נפרד ממערכת הכשרת המורים בישראל ומן המחקר והפיתוח של כל מה שקשור בהכשרה להוראה. ראשיתו של הרעיון בימיו של מנהל האגף דוב אייזן, נדמה לי מנהל גף היה אז, כן, זה מנהל המחלקה הזה התחיל, ואחר כך גף, ואחר כך אגף, אשר הפקיד את ההנהלה בידיה של דוקטור שרה זיו, שעבדנו אחר כך ביחד עוד הרבה שנים. דוקטור שרה זיו כמובן כמייסד את המוסד. המוסד כבר מראשיתו הציב לעצמו רף גבוה, הוא ביקש להיות מרכז מחקר ופיתוח מקצועי לכלל סגלי ההוראה במכללות לחינוך. המוסד זכה לשורה של מנהלים מצוינים, דוקטור שרה זיו, דוקטור לאה שגריר, דוקטור אבי מעפיל, זיכרונו לברכה, ואתה, דוקטור מיכל גולן, תיבדל לחיים ארוכים. המוסד זכה לחבר נאמנים בראשותו של דוקטור איציק כהן, תודה על כל תרומתך לעבודה הרבה, ולבד מנהל פעיל ואחראי בראשותו של דוקטור עוזי מלמד, כן, כמובן גם לך עוזי, תודה על כל, לא רק העבודה פה, אלא התרומה למערכת ההכשרה האינסופית. והחשוב מכל, המוסד זכה לצוות עובדות ועובדים למופת, בעל חזון מסור לעבודה וחרוץ מעין כמוהו. בזכות כל אלו הפך מכון מופת למוסד שאתם מכירים כיום, מוסד יחיד במינו לפיתוח סגלי הוראה והניהול במכללות לחינוך. נכון, מחקר מכובד בכל מה שקשור להכשרה להוראה ולפיתוח מקצועי של מורי המורים, שמחקריו מתפרסמים על במות שונות בעולם, בארץ ובעולם, ובית חם לכל העוסקים בהכשרה להוראה מכל המגזרים. מדינות רבות בעולם עוסקות בשאלת זהותם ופיתוחם המקצועי של מורי המורים. כולם מסכימים שאיכותם של מורי המורים משפיעה על הכשרה מוצלחת של מורי העתיד. כדי לשמור על איכות זו ולקדמה, נדרשת ממורי המורים התחדשות, הסתגלות מהירה לצרכים המשתנים של מערכת החינוך ומערכת הכשרה להוראה, כמו גם פיתוח מודעות עצמית פרופסיונלית. למכון מופת, מקום של כבוד בהשגת יעדים אלו, כל פעולותיו נעשות כדי לחזק את הפרופסיה, להכשיר בעלי תפקידים מקרב מורי המורים,
להוות בית לפורומים ולקבוצות דיון בנושא הכשרה להוראה והחינוך בכלל, להציג חידושים ועדכונים על הנעשה בארץ ובעולם בתחומי הכשרה להוראה ופיתוח מורי מורים, לזמן באמצעות רשות המחקר א' אפשרות של מחקר עצמאי או בשיתוף עמיתים עם מכללות שונות. בשנים האחרונות חלה עלייה ניכרת במספרם של מורי המורים העוסקים במחקר ומציגים את ממצאיהם בפורומים מכובדים בארץ ובעולם. ב' לקיים ולהפעיל, וגילה כבר הזכירה את זה, רשתות מחקר בנושאים היזומים גם על ידי המנהל והמשרד, ובכך להדק את הקשר עם מטה המשרד. אסיים בברכה חמה ותודה למנהלת מכון מופת כיום, דוקטור מיכל גולן, ולכל אלה שקדמו לה בתפקיד ותרמו להרחבתו ולשגשוגו של המקום. לחבר הנאמנים ולוועד המנהל, לסגל המוסד ולכל הבאים בשערי המקום, כדי ללמוד, לחקור, לפתח ולתרום למערכת החינוך בכלל ולמערכת הכשרת עובדי הוראה בפרט. יחד נעשה ונצליח. כמובן שזה משפט של גילה, אבל אנחנו במנהל מאמצים אותו. תודה רבה לנוח, ונוח כבר הזכיר שאנחנו זכינו בחבר נאמנים מאוד מאוד נאמן לאורך השנים. אנשים שבאמת ראו ורואים בבנייה של המקום הזה סוג של שליחות, ומשקיעים מזמנם, אני רואה פה לא מעט אנשים גם שהיו בעבר וגם שבהווה, וזאת זכייה מאוד גדולה. ואני רוצה להזמין את יו"ר חבר הנאמנים, דוקטור איציק כהן, לשאת את דבריו. מכובדיי, ערב טוב, אחר צהריים טובים. החוקרים פרופסור קים ופרופסור מובורן, בספרם אסטרטגיית האוקיינוס הכחול, מציינים, דמיינו לעצמכם עולם שוק ובו שני סוגי אוקיינוסים, אוקיינוסים אדומים ואוקיינוסים כחולים. אוקיינוסים אדומים מייצגים את כל הענפים הקיימים היום. זה השוק הידוע, התחרותי, שאינו שווה לעולם. שוק הגובה להשגת מטרותיו מחירים כבדים. אוקיינוסים כחולים הם כל הענפים שאינם קיימים היום. זה השוק הלא ידוע. באוקיינוסים האדומים, גבולות הענף מוגדרים ומקובלים. וכללי המשחק של התחרות ידועים. בשוק זה החברות מנסות לגבור על יריביהן כדי לחטוף נתח גדול ככל האפשר. אוקיינוסים כחולים לעומת זאת מוגדרים על ידי גישת שוק לא מוכרת ולא מנוצלת לשם יצירת ביקוש והזדמנות לצמיחה. רובם נוצרים על ידי הרחבת הגבולות של הענף הקיים. מה זה קשור? היוזמים והמקימים של מכון מופת כבר לפני 30 שנה הקדימו את זמנם בכך שהשתמשו באסטרטגיית האוקיינוס הכחול ליסודו של מכון מופת. בגישה יצירתית, לא תחרותית, הם איתרו צורך חיוני, זיהו פוטנציאל של צמיחה, ומאז מתקדמים בהדרגה אל מעבר לביקוש הקיים. היוזמים, המנהלים וסגל החוקרים והמורים שמים את הדגש על חדשנות ערך, על שיתוף פעולה של כל בעלי העניין, וכך נדבך אחר נדבך יצרו יצירת מופת. זוהי פואמה פדגוגית ייחודית בארץ ובעולם שבו התחרות היא לא רלוונטית. הצרכה נמדדת ביכולת לגייס תמיכה, לשתף בעלי עניין, ליצור מארגים ושותפויות ולספק מענה הולם לצרכים של הלקוחות. מבחן חיוני נוסף הוא שמירה בדבקות ובקנאות על הייעוד של המכון ומיקוד כל פעולותיו בהלימה לחזון ולייעוד שלו, לשמש מקום מפגש מקצועי לעוסקים בהכשרת מורים במכללות ובמוסדות אקדמיים אחרים. אתגרים אלה שהציב המכון קשים להשגה, במיוחד לאור ההתפתחויות המואצות המאפיינות את המאה ה-21. קשה לאפיין את הכישורים, המיומנויות והידע הנדרש מבוגר בית הספר, קל וחומר על השפעתם, על התפתחותם המקצועית של מורי המורים. כיצד מגבירים את המוטיבציה של המורים, כיצד משפרים את מעמדם, איך יוצרים אצל מורי המורים ובאמצעותם, אצל יתר מרכיבי המערכת, תהליכים של שינוי, התחדשות והעצמה. סוגיות של מדיניות ודרכי יישום, כמו גם עיסוק בדילמות הנובעות מהתיאוריה ומהפרקטיקה,
לאור התפתחויות חברתיות של המאה ה-21, הם בשיח הציבורי הקבוע בארץ ובעולם. הציפייה היא שהמכון ימשיך לשמש במה מקצועית, אקדמית ופרקטית למכלול הסוגיות הקשורות להתפתחותם המקצועית של סגלי ההוראה והניהול, ובכך יסייע בשיפור רמת ההוראה והחינוך. בשם חבריי בחבר הנאמנים ובוועד המנהל, ברצוני לברך את ההנהלה והסגל של מכון מופת ביום חג זה, להביע הערכה רבה ליוזמים את הקמתו, להנהלת המשרד ובראשם הסמנכ"לית גילה נגר, למנהל האגף להכשרת עובדי הוראה ידידי נוער גרינפלד, ולבסוף לסגלי ההוראה והניהול התורכים בכל ימות השנה ועומדים לרשות קהיליית אנשי החינוך במכללות ובשדה. תודה, איציק, באמת הרבה תודה. ואני מתכבדת להזמין את עוזי. גם עוזי אצלנו, מספיק להגיד עוזי. כי עוזי הוא לא יו"ר ועד מנהל רגיל. עוזי מעורב בכל רמ"ח איבריו, בכל מה שנעשה במכון, וכשאני אומרת בכל מה שנעשה במכון, אז זה החל מההיבטים הפיננסיים ועד ההיבטים האקדמיים ביותר. ואנחנו יכולים לקרוא לעוזי בכל עת. עוזי מתגייס לכל משימה, אם זה להרצות בכנס ואם זה לפתוח קבוצות שידברו על איך אנחנו מביאים את הילדים למיצוי טוב יותר של יכולותיהם בעידן הנוכחי. ואני לא יכולה לספור כמה, בכמה דברים עוזי מעורב, וזה שוב אני אומרת, זכות מאוד גדולה בשבילנו לעבוד איתך, עוזי, אז בבקשה. מה שמיכל לא יודעת, אני אספר לכם, לפני כמה זמן הייתי כאן באיזה פגישה, ומישהו אמר לי, אתה נראה מוטרד, אמרתי לו, נכון, אני מוטרד, אבל באתי לכאן בשביל לנוח. לכן, זה העניין. כן, אני רוצה קודם כל לאחל מזל טוב לגילה נגר, שהיא בת 60, ואני רוצה להיצמד לזה ולומר לכם ככה, כן, תוחלת החיים של בני אדם בעולם הוא בערך קצת יותר מ-80 שנה. תוחלת החיים של ארגונים בעולם הוא משהו בסביבות 22 שנה. תוחלת החיים של ארגונים במדינת ישראל, כן, את זה חקר איזה אחד, נדמה לי קוראים לו יצחק פרידמן, פרופסור מאוניברסיטת חיפה בכל אופן, תוחלת החיים של ארגונים בישראל זה 15 שנה. אז אנחנו כבר קפצנו את זה פעמיים. ואני מקווה שנקפוץ את זה עוד 10 פעמים. וזה לא במקרה. אני חושב שארגונים ומי ששורד זמנים ארוכים, יש לזה סיבה. בדיוק כמו שיש סיבה לאלה שלא שורדים, ומי שיקרא, רוצה יקרא את הספר של פרידמן, קראתי אותו מזמן, אבל עכשיו פתאום הוא נדבק לי לראש בגלל גילה נגר, כן, שהזכירה את התוחלת הזאת. גם מנותח שם מדוע ארגונים לא שורדים ומדוע הם כן שורדים, זה מעניין. בכל אופן, אם לסכם בקצרה, ארגונים נולדים כשלמישהו יש חזון, וחזון יש למעט אנשים, חלומות יש להמון אנשים, אבל חזון יש למעט אנשים, וההבדל בין חלום לחזון זה כשיש לך חזון אתה גם משתדל לממש אותו, ולא תמיד אתה מצליח, אבל יש סוג מסוים של אנשים שאת החזון שלהם יודעים לממש, ואלה החלוצים הראשונים שלהם אנחנו קודם כל חייבים את התודה שמכון מופת בכלל הוקם, משום שבעלי החזון שידעו גם לממש אותו, הם הסכימו את האבן הראשונה. אחר כך בא השלב של המעשה, אוקיי, הקמת, עכשיו אתה צריך לעשות כדי להתחיל להתפתח, לבנות ולהקים, וגם שם יש הרבה שלא מצליחים לעמוד בנטל הזה, והייתה לנו קבוצה ראשונה של אנשים שכוללת בתוכה חברים בוועד המנהל, כוללת בתוכה את מנהלים הראשונים, אלה השגריר למשל ושר הזיו, ששר הזיו שייכת גם לעולם החזון וגם לעולם המעשה, והיא עשתה את הגשר בתוך המהלך הזה, והביאו אותנו למצב שהמכון הזה התחיל לקום, התחיל להתבסס והתחיל להתאושש, ואחר כך מגיע שלב הפריחה. בשלב הפריחה צריך שותפים, ואז צריך להגיד תודה למנהלים של היום, וצריך להגיד תודה לשותפים שלנו במשרד החינוך, צריך להגיד תודה לאנשים שתומכים לנו מהצדדים, זה חבר הנאמנים וכל הארגונים האחרים שאיתם אנחנו פועלים ועושים את מה שעושים, ומגיע הרגע שצריכה להיות ההתחדשות, ואני חושב שפעם אחת עברנו את השלב הזה ועכשיו אנחנו נמצאים בו בפעם השנייה.
בפירוש אנחנו נמצאים באותו רגע שהגענו ל-30 שנה, זו אותה תוחלת של 15 שנה פעמיים, כנראה שיש ממש בתוך התיאוריה הזאת, ואז או שאתה מתחדש או שאתה לא, ואנחנו מתחדשים. כבר התחלנו בהתחדשות הזאת לפני שנתיים, ואני חושב שכולכם מרגישים אותה. אז כל מה שנותר לי לעשות זה להגיד תודה לכל הראשונים, וכל מי שבאו אחריהם, כי ארגונים כאלה לא חיים מעצמם. ואני מקווה שבכוח ההתחדשות ובכוח האנרציה ובכל של האנשים הטובים שישנו בתוך הארגון הזה, אנחנו נמשיך וניפגש שוב בעוד 30 שנה, אולי קודם. תודה רבה. דרך אגב, יש עוד דבר אחד שאני גיליתי בזמן האחרון. שאם אתם בודקים בגימטריה מה זה מופת, מופת זה אבני חן. אז תיקחו את זה בחשבון. תודה רבה לאוזי, ונדמה לי שהתודה הכי גדולה שאני מרגישה אותה לפחות זה לסגלי ההכשרה במכללות להכשרת מורים, שבשבילם אנחנו פה וששווים ומביעים אמון בדברים שנעשים פה ובאים לנו להיפגש וללמוד ולהתפתח. אני בדיוק סיפרתי לנעמה שהקימה את קבוצות העניין במחקר שזאת חידה שכל שנה המסגרת הזאת גדלה, ואתמול היה להם מפגש ראשון השנה, וזה הייתה פשוט חגיגה יוצאת מן הכלל. אז אני חושבת שהשותפים הכי הכי בכירים שלנו בכל העשייה הזאת זה סגלי ההכשרה להוראה ומכללות להכשרת מורים.